תדעו לכם שרפול שפר היה אחד הקצינים המוכשרים במלחמת השחרור, היה מג"ד טנקים הרבה שנים קודם, מג"ד MX, אני זוכר אותו, כי רפול בין המג"דים הראשונים, הוא גמר את תפקידו, והוא היה אחראי על הקיבוצים של התק"ם ברמת הגולן. כשכן הצליחו לגייס אותו, אז הוא אמר שזה למשימה שהכי חשובה בעיניו, וזה לליווי של קיבוצים צעירים, שזה בעצם העתיד בכלל של ישראל, לא רק של התנועה, כאילו ההתיישבות הצעירה. רפול ואני עבדנו פה בתוך המסגריה, והתחילה ההפגזה, ואז רצנו לשפניה. נכנסנו פה פנימה, כמו שאנחנו פה בפנים, נפל פה פגז בחיבור של הקורה הזאת. תצלם את זה טוב, אתה רואה פה את התיקון, ואז אנחנו עומדים פה בכניסה, רצים לשם, ואבק, לא רואים אחד את השני. התחילו לדבר על פינוי, שמועות, פינוי, אז קבעו אחת צהריים אספה. והתחילו לדבר, דיברו שחייבים לפנות את האנשים ואת הילדים מהמקום. כמה התנגדות גדולה. היות ולפני זה, חצי שנה לפני זה, היה פה גם כן איזה תקרית ברפיד, ופינו את האנשים ואת הילדים, וכתוצאה מכך משפחה אחת לא חזרה לעין זיוון. ואז התנגדות, ופתאום נכנס לחדר אוכל רפול, כבר במדים, כבר עם הדרגות והכל, הוא היה מלווה שלנו כמובן, והודיע, חבר'ה, הפעם זה לא צחוק, אתם חייבים להתפנות, הולך פה להיות משהו קשה. נגמרה האספה, הוחלט שזהו, שמפנים וזהו זה, הוא קיבל את זה. נעלמנו מהשטח. ואז אני מוצא את עצמי להתחיל בכלל בלי מג"ד. תוך כדי זה שאני מאזין לרשת של בן שוהם והימ"ח עם כל הסיפור, דופק לי מישהו בדלת, רפול שפר נכנס. שמעתי שחסר לך מג"ד, ואני רוצה להיות מג"ד. מה, הייתי מאושר. כי אני התלבטתי, אני יוצא למלחמה, אין לי מג"ד. בא בחור כמו רפול שפר, שאיש עתיר ניסיון ומג"ד טנקים, זה בדיוק מה שחסר לי בחטיבה, חטיבה צעירה. אמרתי רפול, בשמחה רבה. ואז הוא קיבל את הגדוד השלישי, והוא עלה איתי, הוא ומשה הראל, זה שני המג"דים כמג"דים, שעלו איתי יחד, כל אחד מהם בין 7 ל10, היה לי כ20 ומשהו טנקים, זה בערך התחלק שווה בין שניהם. באתי לאורי, למחנה יפתח, המחנה שומם לגמרי, כולו בבנייה, הטנקים עומדים כאילו בר בשטח, בסככות, אבל ללא שום דבר, ערומים. התחמושת הייתה בצפת, המשקפות היו בבקעה, בלגן. הפגישה שלי הראשונה עם רפול, אני חושב שהייתה ביום שבת אחר הצהריים מתישהו, שהוא הגיע. ראיתי מבחינתי סבא ג'פטו, כי אני בן 25, הוא בן 45, והוא אומר לי, שמע, אני המג"ד החדש, נעים מאוד סרול, נעים מאוד רפול, והוא נעלם לי. אני חושב שב2 בלילה, או ב3, פעם ראשונה אסף אותנו הסמג"ד אמנון רימון, זיכרונו לברכה, ואמר לנו, חברים, יש מלחמה, הסורים בגולן, המצב קשה, צריך עכשיו כאילו לעזוב הכל, כל טנק שמוכן, להכין אותו ולהתחיל לעלות לרמת הגולן. הגזרה הדרומית שאנחנו צופים עליה עכשיו, תוך 10-12 שעות, הם לא מצליחים להחזיק מעמד מכל מיני סיבות שלא ניכנס אליהם כרגע מול ההתקפה הסורית. גדוד רפול זה 3 טנקים, שזה רפול, סרול ושיישון ידידנו שנפטר לפני כמה שנים. אנחנו נוסעים, כאשר רפול ראשון, אחריו אני ואחריי שיישון, 3 הטנקים, עוברים את עין זיוון, באיזשהו מקום על הכביש נפתחת עלינו אש, כאשר לפני הטנק של רפול
יש איזו נפילה, אני לא יודע אם זה היה פגז של טנק או פגז של ארטילריה, אבל אנחנו מזהים על רכס דלאווה שלא כל כך רואים אותו מפה, שפותחו עלינו באש, ואז אנחנו יורדים מהכביש ותופסים עמדות, שלושת הטנקים. רפול פותח באש עם אש תותחים עם מאיך ופוגע בטנק. אני מזהה שמהטנק הזה קופצים אנשים, רפול אומר לי תוביל ותנוע. ואז אני נוסע ואני רואה מימיני מרחק של 200 מטר, 300 מטר, טנק סורי. אני עוצר, מצודד את התותח עליו ונותן פקודה תותח טווח קרבי אש. והתותחן יורה, לטנק לא היה שום תאום כוונות, לא היה שום קשר בין הצלב וזה, הפגז עף לקריית שמונה. באותו רגע גם התרמיל שנחלץ לא נחלץ והתותח פגוע. ואני נכנס פנימה כדי לראות מה קורה, כנראה שהשארתי את היד בחוץ ואני מרגיש בומבה ואני אומר לצוות, עפה לי היד. אבל מה ששיישון רואה, הוא רואה את הטנק, אותי עם הראש בחוץ, הטנק יורה, ואחרי זה הוא רואה אין ראש, כי אני נפלתי פנימה. באותו רגע רפול מקבל פגיעה, הטנק של רפול מקבל פגיעה והפגז פוגע בזרקור מפקד. רפול נפצע מהרסיסים של הזרקור ושל הפגיעה בעין וביד, והזרקור מפקד עף באוויר. מה ששיישון רואה, שהטנק של רפול נפגע והראש של רפול מתעופף באוויר. אחרי שהם נחלצו מהטנק והם שכבו לידו, אז קודם כל היה אירוע ראשון שעבר שם איזה נגמש סורי ממש קרוב אליהם, ממש החייל הסורי מהדופן הסתכל להם בעיניים מה שנקרא ומשום מה הוא לא ירה. זאת אומרת, היה יכול, אבל הוא החליט לא לראות עליהם, הם היו חסרי אונים על הקרקע, גם לא היה להם נשק אישי. Now the sun's gone to hell, the moon's riding high. Let me bid you farewell. Every man has to die, but it's written in the stars, in every line in your palm. We're fools to make one.